הרבה אנשים שנמצאים פה פעם ראשונה, ברוכים הבאים, כל המצטרפים, יש אחלה מקומות גם ביציע וגם עדיין קצת כאן. אנחנו לא ביום הרגיל שלנו כאן ולא בשעה הרגילה שלנו כאן, וזה גם לא שיעור רגיל, זה השיעור האחרון לתשע"ז, מחר בשעה הזו. אנחנו כבר נהיה עמוק בתשע"ח, אחרי כמה שעות טובות בתוך השנה החדשה. נודה כרגיל למייסד השיעור אבי גז, למתנדב המסור מאוד אביחי אברהם, לנתי צנעני שתמיד מתנדב. השבוע התרומה שלו זה שהוא באומן, הוא מתפלל על השיעור, נתי, וחסרונו מורגש. אם תסתכלו איך נראה דף המקורות שלכם השבוע, אז זה מה שאני יודעת לעצב בלי נתי. אז אנחנו מבינים מזה כמה צריך להעריך אותו כל שבוע. הטקסטים שמה, אבל אתם רואים איך הם נראים. תודה כרגיל לעמי פייקובסקי על הכיבוד בקומה השנייה, ותודה לכם, תודה שבאתם. אתם משודרים גם בשידור חי בדף הפייסבוק שלי, לא לנקר, להיות ערניים, צופים בנו בארץ, בעולם, נשמח אגב שיכתבו ויספרו לנו איפה צופים בשיעור. השיעור יעלה מחר כרגיל באתר ליבה, ולבקשתם של רבים שצריכים כנראה חומר קריאה לשלושת הימים שלפנינו, יהיה גם קובץ וורד, רבים ביקשו את זה בעבר, קובץ וורד של תמליל של השיעור הזה, נפיץ אותו, נפרסם אותו, תקבלו מי שמנוי לוואטסאפ היומי ועוד, זה יגיע. אז עוד הודעה אחרונה ואנחנו מתחילים, הציבור היקר שנשאר בירושלים במהלך החג והשבת, שבת בבוקר, ברל אקרומבי היקר מידידי השיעור, מיוזמי השיעור, מארגן קידוש לחבר'ה שנשארים בנחלאות, בית כנסת קורזין, 10:45 קידוש, 11:15 שיעור קצר שלי. לפני זה יש גם שחרית כמובן, אבל למעוניינים זה קורה בשבת. ועכשיו, איך מתכוננים לראש השנה? חשבתי על כמה כיוונים לאורך השבוע, ותודה שקבענו שיעור, כי זה גרם לי כל השבוע לחשוב ולהתעסק בזה. וחשבתי שנלך במבנה מסוים הערב. קודם כל, נבין את הסדר של החגים. למה עכשיו ראש השנה, ואחר כך יום כיפור? אחר כך נגיד משהו על האורך של החגים, על העומס כמעט אפשר לומר, מה עושים בכזה פרק זמן. ואז ננסה לצלול פנימה, אבל ממש רק לשלוש נקודות מתוך התפילה, ננסה להאיר אותן, ובאמת, אם נזכר בהן במהלך התפילות, במהלך ראש השנה, והיה זה שכרנו, שלושה ביטויים שחוזרים על עצמם, או שלושה אלמנטים בתוך התפילות הקדושות של הימים האלה, ננסה לדבר עליהם עכשיו, כדי לשים לב טוב למסר גם בזמן אמת, בזמן התפילה. קודם כל הסדר, למה קודם ראש השנה ואז יום כיפור? לכאורה, ראש השנה הוא יום של המלאכה. של הכתרה של הקדוש ברוך הוא, של אמירה, הצהרה לכל באי עולם, על האידיאולוגיה שלנו, על האג'נדה שלנו, על האמונה שלנו. אלה עיקרי האמונה של עם ישראל. יום כיפור הוא כמובן יום של סליחה, מחילה, כפרה, מחיקה, שינוי, תיקון. אז לכאורה, יותר הגיוני קודם להתנקות, קודם לבוא מתוקנים ונקיים, ואז להמליך ולהודיע מה ההצהרות שלנו, להצהיר הצהרות. אומרים לנו פרשננו לא. קודם ההמלכה, וזה חינוך, זה עניין חינוכי שלם ועמוק, קודם כל תגיד למה אתה שואף. קודם כל תצהיר מה המצב האידיאלי מבחינתך. איך העולם המתוקן צריך להיראות. קודם כל תברר, 48 השעות של ראש השנה, מוח, כן, ממחת שעות, מזוהות עם מוח, עם ראש, ראש השנה, תחשוב, תתעמק, מה השאיפות שלנו כעם, ואז תיקון עצמי, אבל לאור אותו מדד שכבר שמנו לפנינו, לאור האידיאל, השאיפה, השלמות, לא קודם ככה לתקן את עצמנו ואז להמליך, אלא אנחנו קודם כל רוצים להציב איזה תמונה שאליה אנחנו שואפים, ואז אנחנו רוצים להשתנות בהתאם לשאיפה הזאת. או כמו שחכמנו מתארים את הפרק שאנחנו קוראים לאורך כל החודש, יש פרק תהילים מיוחד שמזוהה עם החודש הזה, ואנחנו אומרים בו את הביטוי, השם אורי ואישי, אומרים חז"ל, אורי בראש השנה, ואישי ביום הכיפורים. אורי זה אור, זה אפשר להגיד, התמונה המאירה, הזוהרת, שאליה אנחנו שואפים להגיע, הכל יהיה בהיר וברור, אנחנו נושאים מבט אל האור, כדי שנוכל להיוושע, כדי להגיע לישע, לאישי, כדי לתקן. אדם צריך נקודה שאליה הוא שואף, הוא צריך אידיאל, שאתה מחנך תלמיד, לא לתקן את עצמו, אלא מה אתה רוצה, כדי לחלץ מהמציאות הנוכחית, אתה מציב אלטרנטיבה שהיא מאירה,
אורי יפה, אתה בונה את ההשקפה שלך ואומר לעצמך מה אנחנו רוצים מעצמנו, מהעולם כולו, יש לי לאן לשאת עיניים, יש לי מוטיבציה, זה נותן לי כוח ליום כיפור ואני יוצא בדרך אל האור. אז קודם כל ראש השנה כאיזושהי הצהרה לכל באי עולם, אבל קודם כל גם הצהרה לעצמנו, לסדר את הראש בראש השנה, מה אנחנו בכלל רוצים. אני אגע בזה אחר כך ביתר פירוט בתפילות עצמן. זה ביחס לסדר, למה אנחנו מתחילים ככה. עכשיו קצת ביחס לאורך. שלושה ימים, יומיים של ראש השנה, ואז שבת. מה עושים שזה נראה לנו ארוך מדי? ואפשר לדבר על זה הרבה, ואני מקנה, ורבים שאומרים, מה שלושה ימים רצופים של תפילה? אני רק מחכה לזה וכו'. אבל בשבת האחרונה קיבלתי טיפ, כמעט בלי להתכוון. אנחנו היינו בשבת האחרונה, באולפנת כפר פינס, לא זכור לי שהייתי בפנימייה או באולפנה במסגרת כזאת אף פעם. באנו לשם ידידיה ואני והילדים להרצאות. ידידיה ואני להרצאות, הילדים לרוץ בדשא וליהנות. ובקבלת שבת אמרנו לעצמנו, טוב, לא נתפלל עם האולפנה, בוא נתפלל במושב. מושב כפר פינס הסמוך, האולפנה זה על גבעה כזאת בכניסה. יש מושב דתי, ותיק, כפר פינס, שם פרדס חנה, קרקור. יצאנו להתפלל שם, אני יצאתי האמת היא כי ידעתי שחנן פורט, שמי שמשתתף קבוע בשיעור יודע כמה הוא משמעותי בשיעור ובחיי, הוגה ופרשן ככה בן דורנו, ידעתי שחנן פורט נולד בכפר פינס ורציתי לראות את הבית שבו הוא נולד, אז בואו נצא קצת מהאולפנה, נראה את המושב, אולי נזכה לאיזה סיור היסטורי איפה חנן נולד, יצאנו לקבלת השבת, על הדרך, טוב, כבר מגיעים לקבלת שבת, הרב נותן דרשה, התיתי אוזן לדרשה לקבלת השבת השבוע בכפר פינס, הרב שטרן, קוראים לרב של המושב, הרב מיכאל שלמה שטרן, והוא ציטט קטע פשוט נפלא שתפס לי את האוזן, הלכתי אחר כך למקור והבאתי אותו וציטטתי לכם אותו, גם בדף המקורות וגם מאחוריי כאן בשקף, כי זה פשוט עצה נפלאה לימים הנוראים, אבל אני חושבת שלכל החיים כולם. זה קטע של רבי נחמן, לא ברור לי איך לא הכרתי אותו, זה צריך להיות מה... כן, זה קטע קצת ארוך כדי לרסס אותו בגרפיטי לכל הננחים, אבל זה קטע שראוי, ראוי אולי לרסס ולפרסם במקומות שמותר. רבי נחמן אומר כך, אתה בעצם תמיד מוטל עליך העול של כל העבר והעול של כל העתיד. בכל רגע נתון יושב עליכם כל הזמן שחלף מאז שנולדתם, וכל הזמן בעזרת השם קדימה עד 120. וזה מלא דברים שקרו ושיקרו. ואפשר כל החיים רק לעסוק או בזה, או בזה, או בשניהם ביחד. ואת מה לפספס? כמובן, את הרגע הזה. רבי נחמן אומר, תתמקדו במילה היום. הוא מביא את זה כשהמילה היום מופיעה בתורה, הוא קופץ ואומר את העיקרון שמיד נראה. וחשבתי שזה אולי יכול להיות מין טריק כזה, גם בתפילה. המילה היום צריכה להיות לנו איזה תמרור לעצור, והיא מופיעה בלי סוף, בהרבה הקשרים, כדי להיזכר בעיקרון הזה. עכשיו גם נביא את דבריו המקוצרים, אבל זו רוח הדברים, והוא כרגיל אצל רבי נחמן מסביר וככה זה מתפתל ואומר את הדבר הזה מכמה זוויות בכמה ככה כיוונים. אבל ככה אומר לנו רבי נחמן, תקשיבו. עיקר העצה לעבודת השם יתברך, לחשוב בכל יום ויום שאין לו רק זה היום בלבד. וצריכים שלא לחשוב רק אותו היום. ולא ישים לנגד עיניו כי אם אותו היום ואותה השעה. כי כשרוצים להיכנס בעבודת השם, נדמה לאדם כאילו הוא מסע כבד. ואי אפשר לו לשאת מסע כבד כזה. אבל כשיחשוב שאין לו רק אותו היום, לא יהיה לו מסע כלל. וגם שלא ידחה את עצמו מיום ליום, לאמור, מחר אתחיל. מחר יתפלל בכוונה ובכוח כראוי וכיוצא בזה בשאר העבודות. כי אין לאדם בעולמו, כי אם אותו היום ואותה השעה שעומד בהם, כי יום המחרת הוא עולם אחר לגמרי. היום אם בקולו תשמעו, היום דייקה, היום דווקא, והבן. כשרבי נחמן אומר והבן, אנחנו צריכים להבין ולשאול את עצמנו בסוף, רגע, הבנו? אל תסתכל עכשיו על שלושה ימים, יומיים חג ושבת וכמה זמן וכמה דברים וכמה תפילות וכמה סעודות. כמה מריבות של הילדים וכמה השלמות, תפרק את המקרו הגדול הזה למיקרו. אני מפרק את זה עכשיו לחתיכות הכי קטנות, וכל המחשבות על העבר והעתיד לא רלוונטיות, לא אקטואליות, לא מעשיות. אני חוטף את הרגע הזה, שעכשיו לפניי, עכשיו אני מתרכז, עכשיו אני שמח, עכשיו אני נחמד. הפרסומת בגלי צהל אומרת, גלי צהל, מה שקורה עכשיו.
אז אנחנו אומרים ראש השנה, מה שקורה עכשיו, אני תופס את הרגע הזה, זו טקטיקה של ממש של לחימה. לא רק לימים הקרובים, אלא ממש לכל החיים. הרגע הזה לא יחזור, אני תופס אותו, אני חווה אותו, אני שמח בו, אני ממוקד בו. אפשר לשבת בבית כנסת ורק לחשוב קדימה ואחורה, והלוואי שנצליח ב-48 השעות הקרובות לאסוף כמה שיותר רגעים שבהם היינו. היינו היום, בזו השעה, בזו השנייה, בזו הדקה, בזה הרגע, כאן ועכשיו להיות. אז שמעתי את הרעיון היפה הזה מהרב של המושב, ורצתי והעתקתי אותו אליכם. אבל מה עם הבית של חנן? אז חיפשתי בין כמה שנראו לי ככה קשישי כפר פינס, אבל התביישתי ולא היה לי נעים, וגם לא היה זמן, בסך הכל חיכו לנו באולפנה, ואז יצא לי להישאר עם הבנות בלילה עד איזה 1:30, כמו איזה, באמת כמו איזה אולפניסטית, מאז התיכון לא נראה לי, ובצהריים, לא לישון צהריים בשבת, היה מאוד מעניין לדבר גם איתם, לא רק להשמיע, אלא גם לשמוע, ויצא שיצא שבת, ולא יצאנו שוב לחפש בדיוק את הבית של חנן, ודי התבאסתי, מתי אני כבר יהיה שוב בכפר פינס, והגעתי עד לפה, ואיפה חנן נולד? ואז בסוף השבת הגיע אליי אחד מוותיקי המקום, זו אולפינה ותיקה, במושב ותיק, ואמר לי, את מחפשת את הבית של חנן פורט? רק שתדעי שכל השבת את היית על הבית שבו חנן פורט נולד, כאן על הגבעה, קבוצת אברהם שבה הוא נולד, הקבוצה שהתכוננה לעלות להקים את כפר עציון לימים, כאן הם גרו על הגבעה, זה נחרב, בנו את האולפנה, אבל רק שתדעי, חיפשת את זה כל השבת, אז זה פה. יש את הסיפור, האוצר מתחת לבית, אז הבית של חנן בסוף זה איפה שהסתובבת בעצם כל השבת. אחרי שתי הקדמות האלה, אחת על התזמון של החג, למה הוא עכשיו, למה מתחילים בזה, והשנייה, עצה, שאני חושבת שהיא מאוד יעילה לאורך המשמעותי הזה של החג, של יומיים, אנחנו נכנסים לכמה נקודות קטנות, מנסים להאיר כמה נקודות קטנות מתוך התפילה. באמת רק 3, אישית, בחרתי אותם באמת בגלל חיבה אישית. יש עוד כל כך הרבה רגעים יפים ודימויים מופלאים, וגיסי אמר לי את זה השבוע, גיסי ישראל אמר לי רעיון מופלא, שבעצם כל אלול זה הרי משלים, כל הזמן מנסים להמשיל לנו, גם באלול וגם בימים נוראים. איפה רואים את זה? בכל הפיוטים. פעם זה כהנה כחומר ביד היוצר, פעם זה ופעם זה, פעם זה כנפח ופעם זה כחרש, ופעם זה בכלל הכהן הגדול זה כחסד על פני החתן וכגברת וככוכב, כל הזמן משלים, אנחנו קורה פה משהו כל כך גדול שכל אחד והמשל שמתיישב על ליבו, והסגנון שמתיישב על ליבו, אבל כל כך הרבה, באמת השפה העברית במלוא עצימותה, במלוא עשירותה, מנסה לקרב אלינו את הדברים הגדולים שקורים עכשיו. אז בחרנו בסך הכל 3 נקודות, מה טוב אם תיזכרו בהם במהלך הימים הקרובים. הנקודה הראשונה, מודה, לא שמתי לב אליה עד השנה, כי אנחנו כל כך מתרכזים בתקיעת השופר עצמה, המצווה המרכזית של החג, ועוד נגיע אליה, שלא שמנו לב לאירוע שקורה כמה שניות או דקות לפניה, אומרים, נהוג לומר, 7 פעמים רצוף את המזמור בתהילים למנצח לבני קורח מזמור. צריך להבין, קודם כל זה 7 פעמים רצוף, יש מזל שזה לא מזמור קי"ד או משהו כזה, לא היינו גומרים, כן, לא היינו מגיעים לשופר, זה מזמור קצר שמדבר על המלאכה, כמו שהתחלנו, על זה שהקדוש ברוך הוא, כל העמים תיקעו כף, כן? עם אלוקי אברהם, השם עליון נורא, מלך גדול על כל הארץ. הבריאה כולה מבינה את המסר שעליו אנחנו מתפללים, איך העולם בנוי, מה השאיפה של האדם, מה קורה פה, כן? פרק ממזיין. זה הפרק 7 פעמים, 7 פעמים. את התוכן של המזמור, אגב, צילמתי מתוך הסידור, את התוכן של המזמור כולו לא נלמד עכשיו, והאמת שאנחנו די מבינים מה קורה פה, אנחנו תוקעים בשופר, ממליכים, הבריאה כולה. אבל מה פשר ההתחלה הזו למנצח לבני קורח מזמור? למה אנחנו אומרים את זה? ולמה אנחנו אומרים את זה 7 פעמים? אנחנו כאילו אומרים את זה לעצמנו, שונים, ופעם שלישית ופעם רביעית, למנצח לבני קורח מזמור, למנצח לבני קורח מזמור. מה אתה אומר פה לעצמך? מה המשמעות של כל הדבר הזה? צריך להיזכר מי הם בני קורח, דווקא בהקשר הזה, רגע לפני תקיעת שופר אומרים לנו, תיזכרו בבני קורח. זוכרים את הסיפור? מחלוקת קורח הייתה המחלוקת, המלחמה במדבר. קורח נלחם על אגו, על כבוד, על תפקידים, על אינטרסים, על כהונה. יצא נגד משה ואהרון בצורה בוטה מאוד. זה הסתיים בטרגדיה, האדמה פתחה את פיה, קורח וכל הדתו נבלעו חיים ומתו. בני קורח לא מתו. אנחנו יודעים שברגע האחרון, אפשר להגיד ברגע שאחרי האחרון, הם עשו תשובה. הם החליטו
שהם בורחים מן המחלוקת הזו, למרות שהמחלוקת כבר התחילה, למרות שאבא שלהם מוביל אותה, ולמרות כל האקשן מסביב, הם לא ישבו באיזה מעבדה וניתחו באופן קר. זה היה בלהט המרד. בלהט המרד מאוד קשה לקבל החלטה, להתחרט, לעצור, לבלום. אבל זה אפשרי. אפשר גם ברגע האחרון לתקן, אפשר גם ברגע האחרון להינצל. לכן מזכירים לנו את בני קורח. לא כולנו ישבנו והתכוננו לאלול ולתשרי, כן? יש ישיבות, אני חושבת בליטה, הרב וולבה היה אומר, מי שלא היה בישיבה באלול, לא יכול לבוא להתפלל בימים נוראים. מי שלא מאלף אלול התכונן, שלא ייכנס לתפילות של ראש השנה, הוא לא מוכן, הוא לא עבר איתנו את כל ה... כן? אז המועד הזה פתאום מגיע. ובוא נגיד, רובנו, כן? במה הייתי בחודשים האחרונים, באוגוסט, זאת בכלל היה, כן? יולי-אוגוסט, ו... אחר כך עסקנו בעיתוף ספרים, תפילה להעניק יעטוף, זה ממש היה ככה. ומאז אני פחות או יותר מציירת שערים למחברות, כל יום מחברת חדשה. חגי אלול, חגי תשרי, חגי זה, מציירים שערים למחברות. כמובן, התארגנות אינסופית לכל הסעודות ומי מארח ומי מתארח, ברוך השם גיסתי אצלי, אז הרבה מה, ככה, טכני נופל גם על כתפיה, אבל בעצם אתה, כל אחד והעיסוקים שלו, כן? אף אחד לדעתי לא אומר, אני מוכן ומזומן מי... ראש חודש אלול, אני רק מתקין את עצמי ומחכה עכשיו לתקיעת השופר. אז מה עושים? מה שעושים זה אומרים לעצמנו, למנצח לבני קורח, מזמור. תמיד אפשר להצטרף לצד הנכון. תמיד אפשר לבחור בצד הנכון. לא מאוחר מדי, אף פעם לא מאוחר מדי. המדרש אומר על בני קורח דבר יפהפה, קוראים להם אגב אסיר, אביסף ואלקנה. יש להם שמות, והם משוררים בפרק, בספר תהילים, אנחנו יודעים מי הם, והמדרש, וזה ממש המסר הכי חשוב אולי לפני תקיעת שופר, המדרש אומר עליהם שבני קורח באים להודיע כוח התשובה, שבני קורח בתחילה היו עם אביהם, ולבסוף ירהרו כולם לעשות תשובה. זה אפשרי. בצורה יותר מרחיבה, ושיותר מקרבת את זה ללב שלנו, אומר את זה הרב אלימלך בידרמן, כבר המלצתי פה, על החוברת הנפלאה של הרב בידרמן, חוברת כזאת קטנה, שחור לבן, על פרשת השבוע. העיצוב לא, זה נראה כמו הדף מקורות שעיצבתי היום, לא להתלהב מהעיצוב, אבל התוכן חבל על הזמן, באמת מקסים. והרב בידרמן כל שבוע מלווה את הפרשה בדברי חסידות ככה מאוד חמים, מאוד מאוד יפים. ותראו איזה פנינה, הוא אומר שם השבוע, העתקתי את זה אליכם, מה אנחנו צריכים ללמוד מבני קורח רגע לפני השופר. ביד כל בני ישראל לנוס ולברוח ולהתקרב אל הקדושה כאשר יזכרו את מעשיהם של בני קורח שאף על פי שהרבו להרשיע ולחלוק על משה רבנו וכבר נתבצר להם מקום בגיהנום שמור VIP קורח רק בואו לשבת אף על פי כן נתקבלה תשובתם ברגע האחרון כאשר חזרו לשם באמת הרבה יש להתבונן בתשובתם של בני קורח כי לכל אורך המערכה עמדו הללו לימין אביהם קורח כנגד משה רבנו. עד שברגע האחרון, כשראו כי אין מנוס, הרהרו תשובה בליבם. שימו לב, הם לא מדברים להודיעך שלא יכלו להתוודות בפיהם. הם אפילו לא אמרו, אבל כיוון שרחש ליבם בתשובה, הייתה להם מחשבה נכונה, קיבלה מהקדוש ברוך הוא. מכאן תצא הקריאה לכל איש ואיש מישראל. אף לאחר יאוש, יושב הקדוש ברוך הוא ומצפה לתשובתך. אם ישוב, מיד יקבלו. נקודה מקסימה, אופטימית, שבני קורח נותנים לכל אחד ואחד מאיתנו. אבל יש כאן עוד נקודה שאולי צריך לציין. בני קורח בעצם, היינו מסתכלים מהצד ואומרים, הם ברחו מהקרב, הם נסו, איך הוא אומר פה? לנוס ולברוח. אנחנו רגילים לאתוס שבו נלחמים ומנצחים. מישהו פה מעריץ אנשים שבורחים מקרבות, שלא מתמודדים, לפעמים זאת הגבורה, לדעת לברוח מהקרבות, פשוט להימלט על נפשנו, בלי כבוד, בלי אגו, בלי רצון לנצח. והשבוע, ממש בהקשר הזה, קראתי קטע נפלא. כתב אותו הרב אבינדב אבוקרט, רב צעיר מגבעת שמואל, שכתב לקהילה שלו קטע שקורא להם לברוח מקרבות. מאוד התחבר לי פה לבני קורח ולמנצח, ככה מנצחים, מזה שבורחים לפעמים. והוא כותב ככה. אם הייתי מספר לכם על אדם שברח מזירת קרב אגרוף והעדיף להתחמק מהיריב, מה הייתם חושבים? הייתם אומרים שהוא מתגונן, בורח מהתמודדות, פחדן, חלש אופי, הייתם בזים לו.
אם הייתי מספר לכם שהיריב הוא אלוף העולם באגרוף, וזה שבורח הוא אדם רגיל, שפשוט לא רוצה להילחם נגדו. פתאום הייתם אומרים, רגע, אם זה אלוף העולם באגרוף וזה אדם רגיל, הוא אדם זהיר, אדם מחושב וגיוני, הוא חי את המציאות, הייתם מעריכים אותו, נכון? ובכן, היצר הרע הוא המתאגרף הטוב בעולם. למה אנחנו לא מתנהלים מולו בצורה מחושבת ונכנסים לקרבות איתו, למרות שההפסד ידוע מראש? בתרבות המודרנית אנחנו רוצים להתפגש עם הפיתוי פנים אל פנים ולהתגבר, אבל הקרב שלנו בדורנו הוא להתרחק מן הקרב. זירת הקרב עליה אני מדבר היא האינטרנט ואמצעי התקשורת, שחושפים אותנו למכות מחץ של אגרוף, תועבה, אלימות, בכל שיטוט קל. הוא מדבר דווקא על ילדים ועל סינון ועל אינטרנט, ומאחל לקהילה שלו הצלחה במלחמה הזו והצלחה בקרב, כלומר בבריחה מן הקרב, שהיא היא הניצחון. לא צריך להכניס את עצמך לקרבות, אלא לברוח מהם. אפשר להרחיב את זה לעוד הרבה הרבה תחומים, כמובן, על נקודת הבחירה בחיים. ואיפה אני נכנס לסיכון, רוצה להתאמת, רוצה לנצח, ואיפה הניצחון האמיתי הוא פשוט, פשוט להתרחק, ולא להיות שם בכלל. ובני קורח, שוב, הם אמורים להיות סוג של מודל למנצח. זה גם סוג של ניצחון. ואפרופו, כן, אינטרנט, רבים, רבים מדברים, ושמעתי הרבה אנשים שאומרים, וואו, שלושה ימים בלי, שלושה ימים בלי סלולרי, שלושה ימים בלי וואטסאפ, שלושה ימים בלי בתי ספר לילדים, שלושה ימים בלי אוטו, שלושה ימים בלי השגרה. ומישהו חכם אמר לי היום שצריך להגיד את זה הפוך, צריך להגיד שלושה ימים עם עצמי, עם המחשבות העצמאיות שלי, כן? עם הפיד הפנימי שלי, מחשבות מקוריות, לא לפי מה שמישהו העלה ואני כבר, זה תופס לי את השכל. שלושה ימים עם המשפחה, שלושה ימים עם הנשמה שלי, זה נורא מפחיד אותנו להיות איתה ככה שלושה ימים. שלושה ימים עם תפילות, עם ניגונים, עם סימני ראש השנה, עם השופר, ששנה לא שמענו אותו בתור מצווה וכולי. אז זה קצת הבדל של איך להסתכל על השלושה ימים האלה, שהם בלי ושהם עם. אוקיי, הקדשנו לבני קורח, אני חושבת, הרבה כדי שנזכור אותם כשנגיע אליהם לפני תקיעת שופר. זה אגב מופיע בסידורים גם של עדות המזרח וגם של האשכנזים, המזמור הזה לפני השופר. עכשיו בואו נדבר, עם כל הכבוד, כן, לבני קורח, על השופר עצמו. העניין, זאת המצווה של ראש השנה, למרות שאם אתה מסתכל על הסיילים והדילים וכל מי שנופל עליך מכל העיתונים, אז זה תפוח בדבש וכל העניינים, כן, זה היהרג ואל יעבור של ראש השנה. חשוב מאוד תפוח בדבש, אבל באמת רבים רבים, אני מודה שגם אני עד גיל מסוים, לא יודעים שהדבר של ראש השנה זה שופר, זה היה לי סקופ בגיל מסוים. אם כבר אגב, חשבתי שהתקיעת שופר שם של מוצאי יום כיפור, שכל הילדים אפילו באים עם האופניים לשמוע אותה, איפה שאני גדלתי, זה, חשבתי שזה העניין. ולא, תקיעת השופר של ראש השנה היא הדבר. ואולי צריך להזכיר את זה, את הדברים הבסיסיים, בסיסיים ביותר. שופר מוזכר, כן, במקורותינו, כשאנחנו מסתכלים בסידור ומברכים על זה, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר, ואף מברכים שהחיינו. ואפשר ממש לחשוב שחיינו, ברוך השם, מראש השנה שעבר. אנחנו חיים עוד שנה כדי לשמוע כל שופר. אבל זה מבוסס, הקטע הזה בסידור, בחיים, מבוסס על פסוקים הכי פשוטים ומפורשים שיש. מישהו אמר לי, תמיד שואלים על מה לחשוב בשופר. אז מישהו אמר, לחשוב על זה שזה מצווה מפורשת מהתורה. אנחנו עכשיו שומעים שופר, כמו שכתוב, שצריך, ובחודש השביעי, באחד לחודש, מקרא קודש יהיה לכם, כל מלאכת עבודה לא תעשו, יום תרועה יהיה לכם. במקור אחר קוראים לזה זיכרון תרועה. והרמב״ם, כשהרמב״ם בספרו הנפלא, כן, יד החזקה, מתחיל ומספר על מצוות שופר, הלכות שופר, פרק א', הלכה א', איך הרמב״ם פותח? מצוות עשה של תורה לשמוע תרועת השופר בראש השנה. זה הכי פשוט והכי ברור, קודם כל לזכור שעל זה זה יושב. עכשיו מתחילים הפלפולים והפרשנויות, מה לחשוב, מה לעשות, מה המשמעות של השופר, מה זה בא להגיד לי. אנחנו ניגע בשלושה דברים, אני מזהירה אתכם שיש עוד אינסוף עומקים, לא ניכנס לחלקים השונים של התקיעות ולמשמעויות, בטח לא על פי הקבלה והסוד, אבל ניגע בשלושה רבדים שתקיעת השופר כן ככה מעבירה לנו. הראשון זה השמחה. יש הרבה יראה בימים האלה, הימים הנוראים,
מדהים איך גדולי ישראל, באמת ככל שאדם יותר צדיק וגדול, אתה רואה איך במשנתו הוא מנסה לעודד את תלמידיו ואת חסידיו, שאלו לא ימים נוראים, אלה ימים שמחים, יש בהם קרבה וקרבת אלוקים וקרבה בין אדם לחברו, וזה ימים שמחים ולא נוראים. ממש אתה רואה את זה במשנתם של כל גדולי הדורות, איפה שאתה לא מסתכל, לא עם איזה עננה כזאת של יראה ופחד לבוא אליהם. הנה דוגמה אחת קטנה, למה שופר? זה פשוט דבר משמח. זה לא הרגש הראשון שאנחנו חושבים עליו, שחושבים על שופר. אז הנה דוגמה, רבי חיים מוולוז'ין, היו לו כל הנהגות בתור תלמיד של הגאון מווילנה, תלמיד של הגר"א, ותלמיד של רב חיים מוולוז'ין חיבר ספר, הספר קוראים כתר ראש, והוא כותב שם משהו מקסים בענייני ראש השנה, על ההנהגות, כן, עוד של הגאון מווילנה, הוא כותב ככה, מאוד מעניין. רבנו היה שמח מאוד בעת תקיעת שופר, שמח מאוד, וכן אמר שצריך להיות ברוב שמחה וחדווה, כדוגמת המדינה ביום שממליכים מלך ומאתרים אותו, כן, אנחנו בתקיעת שופר, ממליכים לקדוש ברוך הוא בכל עולמות שאנו עמו. כן, אנחנו יודעים מה זה השבעות, הדוגמה מהשנה החולפת זה השבעה של טראמפ, זה לא בדיוק הדוגמה הכי ככה מרנינה שכולם סמכו וצהלו, אבל השבעה, מציגים ממשלה חדשה, ראש עיר חדש נכנס, אנחנו מבינים מה זה בעולם הזה, המלכה, שמחה כזאת, אז גם אנחנו זוכים להמליך ולשמוח. זווית מעניינת, אני חושבת מקורית על השופר. יש עוד נקודה שלא מדברים עליה מספיק. הרבה מאוד עמים מציינים את השנה החדשה שלהם באיזה מסיבה רועשת, קרחנה, יאללה בלגן, נכון? Happy New Year. הרבה מאוד מציינים את זה בספירה לאחור, נכון? ב-Time Square, כן? 10, 9, 8, 0, וואו. ואנחנו מציינים את זה הכי הפוך שיש. אנחנו מציינים את כניסת השנה החדשה בשתיקה, במצווה לשתוק. ראינו פה לפני רגע את הברכה, ברכה מאוד מוזרה, על מה אנחנו מברכים? ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו. מה? לקבוע מזוזה, להדליק נר של חנוכה, לשמוע. לשמוע כל שופר. לא להשמיע, לא להגיב, לא לדבר, לא לכעוס, לא לגנות, לא לעלות לשידור ברדיו, לא לעלות פוסט. 360, הייתי אומר, 363 ימים בשנה, חוץ מהיומיים של ראש השנה, אנחנו העם, לדעתי, עם הכי הרבה מלל, הכי הרבה דחיסות ציבורית, תקשורתית, קולנית. הישראלים מספר אחת בהורדת אפליקציות של חדשות, בין פוש לפוש, בין נוטיפיקציה להתראה. מישהו אמר לי עכשיו, ישבתי עם מישהו בכיר בתחום הזה, שהסביר לי שהיום את הפושים הם צריכים להיות כל כך קצרים, אף אחד לא לוחץ ונכנס. כאילו, אם אתה מוציא ככה איזה כותרת, אף אחד לא נכנס פנימה, זה חייב להיות קצר ברוחב של הפלאפון. כי אתה רואה רק את מה שכתוב על המסך, אף אחד לא ייכנס אחר כך, לקצר, לקצר. המציאות הופכת למציאות של 3-4 מילים, ובום, וטרח, ועוד לפני שקראת או הבנת, אתה כבר צריך להגיב על פסק הדין, או על ההחלטה, או על הרפורמה. ואם הפוליטיקאים מדבר, העיתונאים מגיבים, והעיתונאים עושים משהו. אז הפוליטיקאים מגיבים, וכל דבר הוא בעצימות כל כך גדולה. זה לא נורמלי. הפוסט, צורך העניין, יאיר נתניהו פרסם פוסט. זה בעצימות, כאילו, אנחנו מדווחים על זה, כמו הכתבים שעומדים שם על החוף בפלורידה, ומדווחים על הסופה המתקרבת. זה פיקוח נפש. כולה פוסט, כולה חמגשית. לא, תררם מוחלט. אנחנו כל הזמן בפול ווליום. כאילו, אין פחות מדרמה, משערוריה, מחשיפה. כל איזה ציוץ לא אפוי שזה חבר כנסת צייץ, זה כבר קץ הדמוקרטיה, זה כבר חורבן הבית. השיח הציבורי שלנו באמת בטורים מאוד מאוד גבוהים, ובראש השנה אומרים לנו, שקט, תפסיק להשמיע, תפסיק ליצור, תשתוק, תקשיב, לשמוע כל שופר, תשתיק את כל הרעשים החיצוניים, ואז אולי תשמע משהו פנימי, את הקול הפנימי שלך, אבל זה חייב באמץ, בעצם מחייב אותנו בהדממה, גם מבחינת הלכה, זה צריך להיות קול פשוט, וצריך לשמוע אותו טבעית מהשופר, ולא לדבר, ולא להרעיש תוך כדי. ממש האזנה, אתה רואה איזה האזנה דרוכה כזאת בבית הכנסת, ואיך משחדים את הילדים בטונות של במבות שרק ישתקו, אז הבמבות מרעישות תמיד את זה, ובסדר. אבל נראה עוד מה נעשה השנה. אבל ממש, אנחנו מייחלים כל השנה כולה, מהשופר של תף, שין, עין, זין, בתחילת השנה הזאת, עד לשופר הזה, לא היו לנו רגעים כאלה של שקט, של דממה, שזאת מצווה, לשמוע. זה דבר מדהים, אחרי שדיברנו על נקודת השמחה, לא פחות חשובה, נקודת השתיקה וההשתקה של כולנו.
אחד מבאמת ותיקי המאזינים של השיעור הזה, בחור מוכשר, הוא שמו דוד סעדה, פרסם בבלוג שלו קטע השבוע, הוא שלח לי את זה, הוא גם היה באומן, הוא שלוש שנים כבר נמצא באומן בראש השנה, הוא אמר שרב אחד, שהוא לא זוכר את שמו, שרב של מושב, שקבוצה גדולה מהמושב מגיעה ביחד, מתפללת שם ואוכלת, יש באומן הרי עניינים ככה, הוא אומר, אני לא זוכר את המושב, אני לא זוכר את הרב, אבל לפני התקיעות הוא הקריא לנו תורה של רבי נחמן, ואת זה אני זוכר, והנה קטע מתוך התורה הזו. בראש השנה צריכים לדום ולשתוק, ולבלי להרבות בדיבור, ואפילו החטאים אסור להזכיר. זה לא הזמן לכל הוידועים. זה יגיע יום כיפור בעזרת השם, אמרנו, זה צריך להבין את הסדר פה עכשיו. עכשיו לא מתעסקים עם זה. אל תפרט לי עכשיו את החטאים שלך. רק אנו קוראים אליו יתברך בכל לבד בלי דיבור. אנחנו לא מוצאים החוצה שום דבר. בבחינת ממעמקים קראתיך השם. מה זה ממעמקים? מעומק דלימה, מעומק הלב. זה הזמן, והוא כותב, דוד סעדה, אני לא יודע איפה הייתי 29 שנים בראש השנה עד שקלטתי את הקטע הזה, אבל וואלה, זה העיף אותי. קודם כל תשתוק, אל תדבר ותסביר ותנמק ותתרץ. ביום כיפור עוד נתמלל את החטא. עכשיו, שותקים. אז יכול להיות שגם עכשיו היינו צריכים אחרי דבר כזה לשתוק איזה דקה, שתיים ככה להפנים, אבל זה מביך, נכון? ביום יום אנחנו אי אפשר, חייבים תמיד לשמוע משהו. או, אז זה החוכמה של ראש השנה. שזאת מצווה לשתוק. אז דיברנו על שמחה, קצת ככה טעמנו, דיברנו על האלמנט של השתיקה. יש עוד זווית שדרכה אפשר להבין את השופר היטב, אפשר לקרוא לזה הדבקות בטוב. השופר, אנחנו רואים את זה אצל הרבה חכמים, הוא נקודת הטענה שנתית בקרב בין טוב לרע. יש בעולם קרב תמידי בין טוב לבין רע, ושופר מלשון שפרו מעשיכם. זאת הנקודה לבוא להתחבר, להטעין ולהשתפר. אפשר להשתפר. אומר לנו הרמח"ל, סגולת השופר בתקיעתו למטה וכוח שורשו למעלה, מה שהוא עושה למטה ולמעלה, היא לחזק הטוב ולכפות הרע. ואומר לנו רב צדוק הכהן מלובלין, וכל מחשבות של יראת שמיים, הבאים ללב האדם בכל ימות השנה, כל המחשבות הטובות בכל השנה כולה, הכל מקיום מצוות שופר בראש השנה. יש פה נקודת הטענה בקרב בין טוב לרע, ואנחנו מתאימים, אנחנו רוצים לדבוק, לדבוק בטוב ברגעים האלה, ומי שמדמיין שזאת מלחמה פרטית שלנו, צריך להבין שזה היבט קוסמי. בראש השנה יש עניין מאוד גלובלי, מאוד אוניברסלי, מאוד לא פרטי, מאוד לא פרטני. המאבק בין טוב לרע הוא קודם כל מאבק גדול, ואנחנו בראש החזית, עם ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, בראש החזית הזאת. שמעתי בחדשות בדרך לכאן שהיום מוחלט למגן את מגדל אייפל. וחשבתי לעצמי איזה תמונה סמלית ערב ראש השנה אומרים, ועל המדינות בו יאמר, מה זה למגן את מגדל אייפל? שימו לב, מיליוני יורו הצרפתים הולכים להשקיע בזכוכית חסינה על מגדל אייפל, זכוכית חסינה מכל הצדדים, חסינת ירי, חסינת כדורים ופיצוצים, כי יש התראות, כי זה סמל, ואנחנו עכשיו בקרב על סמלים. ורק השבוע ציינו 16 שנים ל-11 בספטמבר, זה הקרב בין טוב לרע. אם בדור הקודם הרוע היה הנאציזם, וידעו להתחבר טוב מאוד, ארצות הברית וברית המועצות, למרות ההבדלים, ידעו להתחבר כי יש פה רוע משותף, אז ודאי שהטרור הוא הרוע משותף, וודאי שעם ישראל הוא בשער של המטריעים ושל מי שמסמן לעולם שיש בכלל קרב כזה. יש ערך מעניין בוויקיפדיה. הסתכלתי עליו ככה במקרה השבוע ונחרדתי, כי אנחנו כאילו לא קולטים את עומק הקרב, אנחנו באמת בחמגשיות. יש ערך בוויקיפדיה שנקרא פעילות טרור באירופה, והוא לצערנו מה שנקרא ערך מתעדכן. אני רוצה להקריא לכם רק את החודש האחרון, מתחילת אוגוסט עד היום, כי אנחנו לא קולטים שוב את הרצף ואת העומק ואת הקרב, ושוב שאנחנו מסמנים לעולם את הכיוון בקרב הזה. לפני 20 שנה רק אנחנו דיברנו על מחבלים מתאבדים, חגורות נפץ, פיגועי דריסה. ב-5 באוגוסט, אדם חמוש בסכין רץ לעבר שוטרים סמוך למגדל אייפל, קרא אלאו אכבר, אבל הניח את הסכין על הרצפה. ב-9 באוגוסט, בפריז, נהג הכנה מכונית בבסיס צבאי בפריז, כשהחיילים יצאו לסיור דהר לעברם ודרס אותם, המחבל האלג'יראי נעצר כעבור כמה שעות. 13 באוגוסט בטורקיה, אדם נעצר בעקבות תכנון פיגוע התאבדות של ארגון המדינה האסלאמית, גם בתחנת המשטרה דקר שוטר אחד שמת מפצעיו. 17 באוגוסט, ברצלונה.
מחבל ברכב מסחרי דרס עשרות אנשים בנסיעה מהירה לאורך חצי קילומטר במרכז תיירותי בברצלונה. 8 שעות אחר כך, רכב אאודי עם 5 מחבלים דהר לתוך קהל בעיירה ודרס עוד 6 אנשים. ארגון המדינה האסלאמית לקח אחריות. למחרת, 18 באוגוסט, בפינלנד, אדם רץ חמוש בסכין גדולה ודוקר אנשים וצועק לפי עדויות אלאו אכבר, 2 נהרגו, 8 נפצעו, ארגון המדינה האסלאמית לקח אחריות בפינלנד. 19 באוגוסט, ברוסיה, אדם מתנפל על 8 עוברי אורח במסעדה וחוסל תוך שהוא צועק, Give peace a chance, סתם, אלאו אכבר. שמע ישראל. 25 באוגוסט בבריסל, גבר סומלי בן 30, הסתער על 2 חיילים במרכז בריסל עם מצ'טה, תוך שהוא צורח על האו-אקבר ונורא למוות, 2 השוטרים נפצעו קל, ארגון המדינה האסלאמית לקח אחריות. 25 באוגוסט בלונדון, נהג מתנגש בכוונה בניידת משטרה ליד ארמון בקינגהם, שוב, סמל, יצא ממכוניתו ופצע עם סכין גדולה 3 שוטרים, תוך שהוא צועק על האו-אקבר. לונדון, 15 בספטמבר, הפיגוע בתחנת הרכבת התחתית, 29 בני אדם נפצעו, ארגון המדינה האסלאמית לקח אחריות. גם ב-15 בספטמבר, בצרפת, רצח בפטיש, אדם תקף 2 נשים בפטיש תוך שהוא צועק על האו-אקבר, המצוד אחריו נמשך. 15 בספטמבר, אירוע אחרון, הכל בחודש וקצת האחרונים. בפריז בצרפת, אדם חמוש בסכין תקף חייל ליד תחנת המטרו בפריז, תוך שהוא צועק על האו-אקבר, החייל הצליח להתגבר על התוקף. יש לנו כתב באירופה לחדשות ערוץ 2. פעם זה היה נחשב תפקיד מאוד נחשק, כתבנו באירופה, מה אתה עושה? תה עם המלכה ושוקולד בלגי. היום קוראים לו ילד שמחיוף, היום הוא מכונה כתבנו בשטחים. הבחור רץ מפיגוע דריסה לפיגוע דריסה. וזה לא, ואנחנו יודעים שזה לא מצחיק, ואנחנו יודעים כמה אנחנו הבנו את זה ומבינים את זה גם היום יותר טוב, וכמה כן, המלחמה בין טוב לרע, ראש השנה זה לא איזה ריטואל דתי, פולקלוריסטי, חמוד כזה. זאת הכרעה, זאת נקודת הכרעה להכריע ולהבין שבעולם הזה מתנהל מאבק בין טוב לרע, צריך להגדיר את זה ולדעת את זה בכלל כדי לצאת למאבק. אבל אחרי כל זה, פרשננו אומרים, זו המלחמה הקטנה. יש מלחמה גדולה יותר, עליה אין ערך בוויקיפדיה. אי אפשר לעשות ערך בוויקיפדיה, סיכום מלחמות היצר הטוב ביצר הרע, ולסכם את כל הניצחונות ואת כל ההפסדים ואת כל הכישלונות והעליות והירידות. אבל אומרים פרשננו, זאת המלחמה הגדולה יותר, המלחמה בנפש פנימה. תמיד רואים את זה הרבה אצל כל מיני חכמים לאורך הדורות, המלחמה הגדולה היא בין הנפש האלוקית לנפש הבהמית, היצר הטוב והיצר הרע בתוכנו. המלחמה הקטנה היא בין מעצמות, בין מדינות, בין צבאות וכו'. באמת הרבה יותר קל אולי לנצח מלחמות גדולות מאשר במלחמה שבתוך האדם פנימה. ובמובן מסוים יש גם קשר. אם האנושות תנצח במלחמה הפנימית, ודאי גם המלחמה הגדולה תוכרע. אם היצר הטוב ינצח בפנים, אז ודאי שהמלחמה הכללית גם תסתיים. וכל זה קורה כשאנחנו תוקעים בשופר ואומרים, כן, כן, יש קשר בין הטוב לרע, יש פה קרב, יש פה מאבק. כל שנה מחדש אני ככה מנסה להביא את אלול איכשהו לתקשורת. מאוד קשה. אנחנו רואים איך כשהתקשורת רוצה, כולם מרגישים מה התאריך היום, נכון? ה-1 בספטמבר. אין מישהו במדינה שלא מבין שעכשיו ה-1 בספטמבר, ספשיילים, פרויקטים, לא משנה שזה מה שהיה שנה שעברה. העיקר שהרגישו ש-1 בספטמבר, ואלף באלול פחות מורגש. לפני שנה היה לי איזה סיפור, אפרופו המאבקים הפנימיים בין טוב לרע, איזה סיפור שאני רוצה לשתף אתכם בו, שקרה לי בראש חודש באלול שעבר, זה קרה בתחילת ספטמבר 2016, אולי זוכרים פה שהייתה בתל אביב קריסה של החניון של חברת אפריקה ישראל, שהוא קרס על פועלים שהיו שם ונהרגו 6 פועלים באסון, וחיפשו שם ניצולים הרבה מאוד זמן. זה קרה לפני שנה וקצת. אני באותו יום הגשתי את תוכנית הלילה. הייתי צריכה להגיש תוכנית שככה מסתיימת בחצות. בבוקר הייתה לנו ישיבה טלפונית, שיחת ועידה. התחלנו לתכנן את התכנים, מה יהיה בתוכנית. כעבור כמה שעות קרס, לא סוכם שום דבר סופי. כעבור כמה שעות החניון קרס, וכמובן שאיתו קרסה גם כל מה שתכננו עד אז גם קרס, ואנחנו נכנסנו לגל פתוח. אני מגיעה בערב, לוקחת המושכות של הגל הפתוח, וממשיכה שידור שבעצם עוסק אך ורק בקריסת החניון. בדיוק נתניהו הגיע לשטח באותם שעות, 10-11 בלילה, ועד חצות אני מובילה גל פתוח, שוטרים, כתבים, דיווחים, חוקרים, מה קורה עם הניצולים, מחדלים וכו'. מגיעה שעה חצות, אני באה לסיים את השידור,
אני שומעת שאומרים לי באוזניה, האורך אומר לי באוזניה, לא לשכוח את פינת שיר לילה. על מה למען השם אתה מדבר? תוכנית הלילה, בימים כתיקונם, מסתיימת בשיר לילה. באיזשהו סלב, איזשהו אדם מפורסם, שבוחר שיר, בוחר קליפ, שרוצים להיפרד איתו, ללכת איתו לישון, עם איזה עילה, הוא צריך לקדם משהו, אין, אף אחד לא מתראיין סתם. אם אתם רואים מישהו מתראיין על גירושיו, הוא מוכר דיסק. אם אתם רואים מישהו מדבר על חתונתו, הוא מוכר ספר. כן, יש, בדרך כלל מישהו עולה לשידור כי הוא מקדם ביחסי ציבור משהו. אז אני מסמנת בקטנה שאין לי מושג על מה הוא מדבר. לא דובר על שיר לילה, אני לא זוכרת מה היה בבוקר, אנחנו בשידור, כאילו, מה אתה רוצה ממני? ואז הוא אומר לי, הוא כבר על הקו, תגידי לילה טוב, גברי בנאי. ואני שומעת את עצמי אומרת, לילה טוב, גברי בנאי. לילה טוב, סיוון. לאן ממשיכים מפה? לא יודעת. גברי, מה באת לקדם? שכחתי. לא יודעת מה לעשות. האורך לא, באוזניה לא, דממה, שתיקה, כנראה היה שופר למעלה או משהו, שתיקה לגמרי, אף אחד לא מדבר איתי, ואני לבד בשידור חי, ואני מוצא את עצמי גברי בנאי, אין לי מושג מה, למה בן אדם איתי על הקו, אנחנו אחרי יום מאוד קשה חדשותית, ואז מנצנץ בי איזה רעיון, ראש חודש אלול, גברי בנאי, מה יש לך לספר לנו? אני זורקת לו את החכה, הוא תופס ככה את הפיתיון, ראש חודש אלול, סיוון, שלוש המילים האלה אומרות לי כל כך הרבה, הילדות הקסומה, בנחלאות, ברחוב האגס, בסור המלו, עם התה, עם הננה, עם ההל, עם אדון הסליחות. אני אומרת, יופי, יש לנו את זה, אף אחד לא שם לב לפדיחה. קח את זה, גברי, תמשיך. ופתאום אני רואה שהבן אדם מתחיל ממש להתרגש. אני רוצה לספר לך על ילדותי הקסומה בנחלאות. אני יודע שחושבים שהגבאי היה הולך עם השישית וצועק, סליחות, סליחות. זה לא רק זה. הגבאי היה קושר לנו לפני השינה חוט חוט. בקצה האצבע, החוט היה משתלשל דרך החלון אל הרחוב, ובבוקר הגבאי היה מושך את החוט ומאיר אותנו בקסם ירושלמי אינסופי. קסם ירושלמי אינסופי, היום היו עוצרים את הגבאי על תנאי, מה זה הדבר הזה? איזה דרך נפלאה להתעורר, בוודאי. אולי אני אעשה את זה עם הילדים שלי, אבל מאיפה הרעיון הזה? לקשור אצבעות עם חוטים. והוא ממשיך, אני רואה שהבן אדם בחוויה, והוא ממשיך, ואז זה באמת מקבל תפנית עוד יותר מרגשת. אני רוצה להגיד משהו על אחי המנוח, על יוסי בנאי, זכרונו לברכה. יוסי, כמה ימים לפני שהוא נפטר, לקח אותי באוטו שלו לירושלים, הלוך וחזור, לסיבוב פרידה מירושלים וגם לפרידה אחד מהשני. כל הדרך, יוסי השמיע לי שיר אחד בלבד בריפית. לשיר קוראים תרנגול כפרות. זה השיר האחרון של יוסי. זה שיר הלילה שאני רוצה לבחור עכשיו. אני עם צמרמורת, נראה לי שגם גברי, השיר תרנגול כפרות, שיר מאוד מרגש, של יוסי בנאי על ילדותו בנחלאות, מתחיל להתנגן, לילה טוב, וכולם ככה יוצאים מאוהרים מהשידור, באמת, אחרי כזה אסון, לסיים בכזאת רוח של ראש חודש אלול, אני יוצאת מהאולפן, מחכה לי שם מפיק של התוכנית, עצבני, וכשאני מתקרבת, אני רואה שהוא עצבני עליי, מה עשית? מה עשית? מה זה היה הדבר הזה? אני אומרת לו, מה אתה רוצה? אנחנו אמורים לדבר עם גברי בנאי על משהו שהוא בא לקדם. זה עכשיו, בעצם הבוקר, לפני הכל הזה, הקריסה, פורסמה עצומה של הסלבס הכי גדולים. אנחנו נכנסים עכשיו ל-50, זה בדיוק היה לפני ראש השנה, נכנסים לשנת ה-50 לכיבוש. גברי הוא בראש החותמים על עצומה לפינוי התנחלויות, למשאל עם, לנסיגה מהשטחים. על זה הוא היה אמור לדבר, את לא שאלת אותו זה אפילו שאלה אחת. אמרתי לו, רגע, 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 דיברנו על זה בבוקר? אף אחד מאיתנו כבר לא זכר. אני אומרת לו, אז בעצם מי אמר שלא הייתה, כאילו אני ככה, באמת, לא המצאתי, לא ידעתי, לדעתי לא נאמר לי שאני אמורה לשאול את גברי בנאי על עצומה נגד הופעות בשטחים ולחרם ולכולי. עוד המפיק מדבר, מגיעה המפיקה. גם היא מבולבלת לגמרי. מה עשית? היא אומרת לי. אני אומרת לה, מה את רוצה? אני אומרת לה, כן, לא, העצומה על הכיבוש, באמת לא ידעתי. אומרת לי, איזה כיבוש? אנחנו הזמנו את גברי בנאי, כי היום, אתם לא ראיתם הבוקר בעיתון, היום זה 40 שנה לסרט גבעת חלפון אינה עונה. בשביל זה אני תיאמתי אותו. אמרתי, תגידו, קודם כל מצוין, עם שניים רבים, השלישי ודאי ניצל. אבל מה, רגע, דיברנו על זה? עכשיו, אמרתי, לא, אני ראיתי בעיתון, היה לי ברור שעל זה מתאמים את גברי. מה, הסרט הישראלי הכי זה? האורך אומר, לא, ראיתי בעיתון, היה לי ברור שזה מה שגברי בא לדבר עליו. אני אמרתי, וואלה, אוקיי, בסדר, יצא משהו אחר. עכשיו, למה זה קשור? כי גברי בנאי, לדעתי, הסיפור הזה הוא בעצם על כל אחד. תגיד, מי זה גברי בנאי?
זה עצומה נגד הכיבוש, באותו בוקר, באותו לילה, הוא עצומה נגד הכיבוש, הוא 40 שנה לגבעת חלפון, או שהוא ראש חודש אלול עם שיר לזכר אח שלו? הוא מה שאנחנו בוחרים לשאול, מה שאנחנו בוחרים להעיר. וכל אחד מאיתנו, הוא גברי בנאי, או הוא עצמו, או משה ויוסף, שיש בהם את כל החלקים האלה, ואת כל הזוויות האלה, וכל אחד מורכב מכמה דברים, והשאלה, מה אתה מאיר בו? וזה גם חלק מראש השנה, איזה חלק בנו אנחנו רוצים להעיר, ומה אנחנו רוצים ככה לעשות, וזה ממש הולך איתי שנה, הסיפור הזה, מחצות של ראש חודש אלול לפני שנה. אז זאת הנקודה השנייה שאנחנו רוצים לדבר עליה, השופר והקרב בין הטוב לרע. ברמה הגלובלית וגם ברמה הפרטית, הטוב והרע בתוכי נלחמים. יש לי נרטיבים שונים על עצמי, אתוסים שונים על עצמי, איזה סיפור אני מספר על עצמי. הקטע השלישי הוא קטע נפלא, שמחבר את התשובה לתשובה, ואנחנו מדברים על זה בשבועות האחרונים, לתשובה שלנו לפה. יש קשר בין תהליך התשובה לבין שיבת ציון, לבין שהעם שב לפה והעם שב למה שהוא, כך לפחות זה אמור להיות. וזה קטע מקסים ששווה לשים לב אליו. ובכן, תן כבוד השם לעמך, תהילה ליראיך ותקווה טובה לדורשיך, ופתחון פה למייחלים לך, שמחה לארציך וססון לעיריך, וצמיחת קרן לדוד עבדיך, ועריכת נר לבן ישי משיחיך במהרה וימינו. אנחנו מבקשים כבוד. איזה סוג של כבוד, מה בדיוק אנחנו רוצים בקטע הזה. חנן פורט, שלא חשבתם שיוזכר פה רק בגלל בית הבית שבו הוא נולד. חנן פורט כותב על הקטע הזה, וזה בדף המקורות שלכם. הוא כותב כך. תפילת ראש השנה פורסת בפנינו את התוכנית הגדולה, אשר ראשיתה בבריאת העולם ביום הזה, וסופה תיקון עולם. ובלב הפרוגרמה הזו ניצבת המשאלה, ובכן תן כבוד לעמך. אנחנו לא רוצים כבוד, מסביר חנן, בשביל האגו שלנו, לא שישתחוו לנו, לא שיתנו לנו כסף, אנחנו מדברים על כבוד להשקפת העולם שלנו. איך נשיר בשמחת תורה? ססו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. לא חשבתי על המילים האלה אף פעם. זה גם מאוד מעניין שהחרוז פה זה תורה ותורה, שמתם לב? ססו ושמחו בשמחת תורה, ותנו כבוד לתורה. אבל בכל מקרה, תן כבוד לעמך. אנחנו מדברים על כבוד לתפיסת העולם שלנו, כבוד לאידיאולוגיה. כן, ליהדות יש מה לומר בהרבה סוגיות פרטיות וציבוריות, ואנחנו רוצים שזה יהיה מכובד. רבי נחמן אומר ששני הדברים שנגזלו מאיתנו בדור הזה, זה החן והחשיבות. הוא אומר, לתורה יש הרבה דברים, אבל החן, היופי, האסתטיקה, הטרנדיות, המגניבות, לא בדיוק מזוהה עם התורה, החן והחשיבות. זה לא חשוב, זה כזה תוכנית פרשת שבוע ביום שישי בשעות שאף אחד לא רואה. זה לא חשוב מה שהתורה אומרת. אז החן והחשיבות, אומר לנו רבי נחמן, זה משהו שאנחנו רוצים להחזיר אלינו. שיהיה לנו בחזרה את החן ואת החשיבות, ובכן תן כבוד לעמך, ובפרט, אם אתם שמים לב למילים האלה בזמן ראש השנה, בפרט ארבע מילים יפהפיות, ואני יודעת שאני אומרת את זה פה הרבה, ופתחון פה למייחלים לך, אני מרגישה שזאת ממש תפילה על התקשורת. פתחון פה, מי יקבל פתחון פה? מי יקבל את המיקרופון? אנשים ציניים, אנשים קטנים, או אנשים מייחלים, אנשים מאמינים, אנשים מלאים בתוכן. התפילה הזו, בטח בדורנו, היא ממש תפילה על האג'נדה, על האידיאול, על המצע, על המצע שאנחנו מבקשים. אם נסכם, אני לא מרחיבה, כי אני חושבת שהמילים פה אומרות הכל. אפשר על כל מילה פה להסביר, אני חושבת שהמילים האלה אומרות הכל, ולא מספיק מייקרים אותם ושמים אותה ככה במרכז. אם ננסה לסכם, באמת עשינו פה טעימות בלבד, מה אנחנו לוקחים איתנו לחג מהשעה האחרונה. אז קודם כל, את הסדר הנכון, ראש השנה, עניינו, קריאת כיוון, אידיאולוגי, ברור מי אנחנו, מה העולם הזה, מי אנחנו בעולם הזה, אחר כך נתקדם ליום כיפור. העצה של רבי נחמן, זוכרים? היום, הרגע, השעה, אנחנו מתעסקים בכל רגע רק עם הרגע שמולנו. ובתפילה ניסינו יחד להעיר שלושה מקומות, לדבר על בני קורח, גם אנחנו בני קורח, אפשר לתקן גם ברגע האחרון, לפעמים גבורה זה לברוח מהקרב, בכלל לא להילחם, כמו בני קורח למנצח, ככה מנצחים. בתקיעת השופר שהראינו כמה היא בעצם ממש מצווה מהתורה, וזה קודם כל אנחנו ניגשים ככה, אבל ראינו בתקיעת השופר גם את נקודת השמחה, גם את נקודת השתיקה הנדירה, תהנו מהרגעים האלה, שזה מצווה לשמוע.
וגם איך אנחנו צריכים לדבוק בטוב, גם כללית, עולמית, אבל גם פרטית, כל אחד בטוב שיש בתוכו. ולסיום, פשוט לשים לב, בלי הרבה פרשנויות, לא, מי צריך פרשנות? מסתכלים מהחלון, שומעים חדשות, מסתכלים על הכנסת, ממשלה, בגץ, מסתכלים על המציאות ומבקשים שיהיה יותר טוב, מבקשים להתקדם, ובכן, תן כבוד לעמך, פתחון פה, למייחלים לך. ואני מזכירה, שבת בבוקר למעוניינים הירושלמים שיעור בקורזים, ביום רביעי בתשע, בעזרת השם, בתשע"ח, יום רביעי, כרגיל ביום רביעי, כרגיל בתשע, שיעור כאן ליום כיפור, ושבאמת תהיה לכל אחד ואחת כאן, ולמשפחות ולמעגלים הרחבים, ולמי שצופה ומאזין, וגם למי שמשדר אותנו בנדיבות, יהודה גרובייס וקרן דניאלי, לא ציינתי אותם קודם, ובאמת למתנדבים היקרים שסביב השיעור הזה, לכל הקהילה הנפלאה פה שמסביב, ובעצם לכל בית ישראל, שנה טובה ומתוקה, כתיבה וחתימה טובה. תודה רבה לכולכם, תודה רבה.